לפני 10 שנים בקורס פסיכומטרי של אחמן. אסף ראה שאני מסכמת ממש טוב את החומר, אז הוא החליט לבוא לבקש ממני את החומר. אסף קם מוקדם כל בוקר לפנינו בדרך כלל. הולך לאימונים שלו, לקורס שלו, לספורט שלו, ואני מעירה את הילדים. עושים את הכל מהר, מורידה את איתן בגן וממהרת לעבודה שמתחילה אצלי ב8 בבוקר. ובערב אנחנו נפגשים כל המשפחה בבית ומקפידים לאכול ארוחת ערב ביחד. זוג עבורנו זה שגרה יומיומית, ככה אנחנו מתחילים את היום, ככה אנחנו מסיימים את היום. לאיתן וליעל יש חיבוק שנקרא חיבוק אחים, ואנחנו מנסים לאמץ וללמד אותם את זה, כבר מהגיל הזה. לרגל יום המשפחה רצינו לאחל לכולם חג שמח עם המון ילדים חמודים ומתוקים. לא להזניח את החיבוק המשפחתי גם כשקשה וגם כשהשגרה מאוד מאוד צפופה ומאוד מאוד לחוצה. ומה אנחנו נאחל לעצמנו לשנה החדשה? נראה לי עוד בן. עוד בן.